בשבת האחרונה נפגשתי עם רותם גרין, כפוריסט, היה קורבט מאוד טוב. ניסיתי להמיר את הקורבטית הקפוארה שלו לקורבטיקת טריקינג. אני בעצמי באתי מקפוארה ועברתי לטריקינג, אז ניסיתי איתו לעשות את השינוי הזה, ובואו נראה איך יצא. אוקיי, בעודי עורך את הסרטון, התקשרו אליי ממשרד הבריאות ורותם התגלה כחולה קורונה, רק לאחר האימון הוא ידע את זה. ולמזלי הייתי מחוסן, אז איך הוא להתחסן? אוקיי. אני רוצה לספר לך שבשבת האחרונה היית מעט חולה קורונה מאומת. אתה צריך להיכנס לבידוד למשך 14 יום. כן. אם אני מחוסן... בעיקרון אז אתה לא צריך להגיע לבידוד, אבל אתה תצטרך לשלוח לי מסמך שמאשר שהתחסנת. אוקיי, תודה רבה. יאללה, יום טוב שיהיה לך. ביי. ביי. יש! אז פה אנחנו רואים את רותם עושה מה שהוא חושב שטריקינג זה האימפרשן שלו של טריקינג. אז התחלתי ללמד אותו מה זה באמת טריקינג, כמו שאתם רואים פה הוא עושה בעיטות של קפוארה מאוד טובות למעגל קפוארה שנקרא הודה, אבל אנחנו רוצים שזה יהיה יותר עוצמתי ויותר, ושאי אפשר להשתמש בזה יותר. אז פה אני מלמד את רותם איך לבעוט כמו בטריקינג, שבעצם צריך להחליף את הבעיטות מבעיטות קרסנט לבעיטות של ראונד והוק, קוראים לזה מחטלו וגנג'ו שפה של קפוארה, וככה בעצם אני מראה לו איך אפשר להשתמש בהוק בשביל ליצור מומנטום לגלגרן חזק. עכשיו אנחנו משתמשים בביתות שרותם יודע וקצת מכניסים אותם לטריקינג. בעיקרון לרותם יש רמה מאוד גבוהה באקרובטיקה, והייתי צריך קצת ללמד אותו דברים של טריקינג בשביל שהוא יוכל גם לקרוא לעצמו טריקר. הנה אני מלמד אותו פה וריאציות, כנראה שהוא עשה את זה בעבר. פה אנחנו רוצים להקביל את הידע שלו לטריקינג. יש הרבה דברים בטריקינג שלקוחים מעולם הקפוארה, שקפוריסים יהיו בהם טובים, הרבה פרונט סווינגים וגמבי, אז באמת רציתי לנצל את זה בשביל שלרותם יהיו קומבואים ודברים מגניבים שהוא יוכל לעשות ושיהיו חלק מעולם הטריקינג. קצת וריאציות, פול דילג, דברים שהוא בקלות מצליח לעשות עם הידע שלו. פה רותם מאתגר אותי. פה לימדתי את רותם מונקיק, קצת עבודה על זה, באמת דברים ש... מי שיש לו גיינר ומוכתב מה שנקרא, יכול בקלות לעשות. אני
פה אתם מראה את קורק לצד שמאל שלו. אני עשיתי דאבל קורק חובה בכל אימון, ושוריקן with that got wrong. והנה אנחנו נכנסים לסצנת ה-A-Twist גמבי בגלה, ככה קוראים לזה בקפוארה. פליק פלק בורג, פליק פלק טוויסט אם אתם רוצים. הנה קומבו שרותם מתגר אותי לעשות, דילג או דופלה בקפוארה. פה הראיתי לרותם צ'יט 9, בגלל שיש לו צ'יט 7 בקלות, דאבל צ'יט 7, אז ניסיתי ללמד אותו את הצ'יט 9, עם דאבל צ'יט 7 קוראים לזה דאבל ארמדה. אז הוא באמת מנסה, עם הידע שלו אני מנסה להראות לו איך אפשר לשפר את זה, ודרך זה שהוא יודע תרגיל אחד, הוא יכול לדעת תרגיל אחר. הוא יצליח באימון הזה צ'יט 9, אבל אני בטוח שבאימון 1 או 2 שיעבוד על זה הוא יצליח. המשכנו לעוד קצת בעיטות. צ'יט 10, תרגיל חדש שלי. באימון הזה רותם לימד אותי והראה לי שהוא עושה תרגילים לשני צדדים. גם אני עושה את זה, אבל אני לא מתמקד בזה. רותם ממש זה, אפשר להגיד שזה המומחיות שלו, הוא עושה את כל התרגילים שלו כמעט עושה לשני צדדים, שזה ממש מגניב. וככה יותר קל ללמד אנשים איך לעשות את התרגיל, כי אתה לומד בעצמך עכשיו איך לעשות אותו. וקומבו לסיום האימון, ככה לצאת עם תחושה טובה, וניסיון אחד וניסיון שני, קצת של הקומבו. תודה רבה, היה אימון טוב. טוב, אז זה היה הסרטון. פעם ראשונה שראיתי סרטון שאני ככה יושב מול המצלמה ועושה את זה, אז אם אהבתם את הסרטון אז כמובן תעשו לייק, סאבסקרייב, ו... אם אתם רוצים, יש לי עוד סרטון של לימדתי פרקורי איך לעשות טריקינג, אתם יכולים ללחוץ. ואם יש לכם עוד רעיונות לסרטונים לעשות, אני אשמח אם תכתבו לי בתגובות ואני אעשה את זה. מגניב. אני לא יודע מה אני עושה, זה כנראה הקטע שלי, כנראה אני יוטיובר וזה הקטע שלי לעשות ככה. מה זה אתם שואלים?